מה קורה ג'יג'ילות? כאן אייל, ואני כאן בא להסביר לכם איך להכין אינטרו. בלי תוכנה, בלי מאמץ, בלי זה. אוקיי, אז פשוט אתה... מכירה? קודם כל, אתה בעצם נכנס לאתר הזה. שאני אתן לכם את הקישור בדיסקריפשן. אוקיי. הנה יש לכם פה אינטרואים. בוא, אם אתם רוצים לבחור, יש עוד אפשרויות כמו אלה. הנה כמו אלה, אתם יכולים לבחור, בוא נבחר לנו סתם בשביל דוגמה. אוקיי. בוא נבחר לנו סתם ככה, לא יודע מה, זה. טוב, אני יודע, נבחר את זה עדיף עם מישהו. אוקיי. נמתין. הנה סתם ככה נראה את האינטרו. אוקיי. אז אם אתם רוצים לשנות לו שם, אז תלכו לכאן, תחפשו הנה כאן אני אחפש שם כמו ביג. בואו נבחר לנו שם סתם חרבוש. נבחר לנו XXX. רגע. XXX. אם אתם רוצים שזה ישתנה לגמרי, פשוט עושים ככה. פשוט לוחצים על משהו, לא יודע מה. ו-XXX. בואו נראה. הנה, עכשיו משנים את זה גם ל-XXX. אם בא לך, מה שבא לכם תכתבו. לא יודע מה תעשו. טוב, בוא פשוט נשאיר את זה ככה. עכשיו איך מורידים את זה? אתה בעצם בא לפה, באים לפה ולוחצים. הנה זה, חכה, אני כבר הורדתי. אז עכשיו איך שמים? טוב, קודם כל צריכים להעלות את האינטרו, זה אם אתם יודעים. טוב, נשאיר את זה ככה. ניכנס ליוטיוב. אוקיי, הלאה. הנה, בוא נבחר את זה. אני סתם יעלה את זה ואז אני אמחק את זה רק כדי להראות לכם. הנה בלה בלה בלה, בלה בלה בלה, בלה בלה בלה.
תודה. 19 שניות. הנה סתם ככה. מנהל סרטונים. הנה כלים לעזרה. ערוך סרטונים. כאן. שם מה שאתם צריכים זה להוריד את הזה. אתה מתחיל. אני לא מצלם. תצלם. הנה ככה. והנה פתיח שלי. הנה הפתיח שלי. והנה. רואים? אוקיי. אם אתם רוצים למחוק אז פשוט עושים ככה. מחק. כן, למחוק. מחק. כן, למחוק. מחק. אוקיי, באנשים, כן, זה כל הסרטון שהיה לנו היום. אני כאן אייל, ואני כאן, ורק באתי להסביר לכם. טוב, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.